כן, אנחנו נמצאים בפרשת השבוע, פרשת וירא. כאן אברהם אבינו מתייעץ על המילה עם אמרה. בשביל מה צריך להתייעץ על המילה? יש בזה הסבר שבגלל שאנחנו רואים שהגמרא אומרת על העניין של המילה, שזה יתקבל. לא משנה, תהי. כן, אומר... כן, יש לנו גמרא, גמרא אומרת שכל מצווה שקיבלו עליהם בשמחה אז נשאר לנו לתמיד, ככה זה ברית מילה. אומר, בברית מילה זה דבר שיש בו לכאורה דבר מוזר. ילד קטן, 8 ימים, וככה לעשות לו ולצער אותו וכולי, אבל ויכולים ללעוג עלינו הגויים, אנחנו עושים מעשים כאלה והכל, אבל זה לא מעניין אותנו. הגויים לא מעניינים אותנו, ואנחנו עושים את המצווה הזאת לדורות. כן? למה? זה בגלל שהתייעץ עם אמרה. זה מהצד השני, התייעץ איתו אברהם אבינו. ככה מובא בספרים. לכן הוא התייעץ, כדי שזה יישאר מצווה לדורות. כן? ככה מובא בשם רבי אברהם מצ'כנוב, שזה היה הסיבה שהתייעץ איתו. עוד מובא על הייעוץ הזה של המילה של ממרא, כן? אחר כך הוא חזר בגלגול, ככה מביא בספר גלגולי נשמות של רמה מפנו, אצל אבא אומנה שהיה מקיס דם והיה אדם צדיק, הוא חזר בגלגול, ממרא חזר בגלגול אצלו. עכשיו שאברהם אבינו אחרי שעשה את המילה ואז הוא תורח ועוזב את השכינה והולך להכניס אורחים, אז לפני זה הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו ואחר כך הוא עוזב אותו. כתוב במדרש והוא עומד עליהם. כאן אומר המדרש הבא, והוא עומד עליהם ולהלן נאמר ניצבים עליו. אז תחליט מה מדובר, אלא אומר, עד שלא יצא ידיהם ניצבים עליו, כיוון שיצא ידיהם והוא עומד עליהם. מה זה אומר? אומר, אמתו מוטלת עליהם. מיכאל מרתת, גבריאל מרתת, זהו. אומר, הרי הייתה שם השכינה. היה שם השכינה והמלאכים נכנסו. כן? ומי זה והוא עומד עליהם? אברהם אבינו עומד ומשמש על גבי המלאכים. אז בהתחלה אמר והנה 3 אנשים ניצבים עליו. זאת אומרת שהם יותר ממנו מלאכים. אחרי שהוא הכניס אותם והוא עומד עליהם. למה הוא עומד עליהם? בגלל שהם פחדו, היה שם שכינה. אומר המדרש, מיכאל מפחד, גבריאל מפחד. למה המדרש לא אומר לי רפאל מפחד? איפה רפאל? גם הוא שמפחד, למה הוא לא? למה המדרש אומר לי רק על 2? אז מה אומר המערית בבל, זה אומר פירוש נפלא, אומר בגלל שרפאל הגיע כדי לרפות את אברהם אבינו, ולכן ואיך ועל ידי הריפוי הזה של אברהם אבינו הוא יהיה יכול לקבל פני שכינה. אז היות שחלק מהרפואה של אברהם אבינו זה לקבל פני שכינה, ולכן לא מרתת. זאת אומרת, כאן אברהם, העניין הזה לקבל פני שכינה אצל רפאל היה חזק יותר מכולם. ולכן הוא לא מרתת, היה לו חלק בזה. כן? זה אומר הפסוק במשלי, רפואות תהי לשריך ושיקוי לעצמותיך. כן, זאת אומרת, על ידי זה של הרפואה, על ידי זה, הוא יכול לקבל פני שכינה, לכן הוא חלק מהעניין, ולכן לא מרתת מהשכינה. כן, עוד פירוש יש בזה, אומר, שהוא רץ למצווה, ורץ לקבל אורחים, אז על זה נאמר, וירוץ לקראתם, הוא שווה להם. בהתחלה הם היו למעלה ממנו. שהוא רץ לקבל עם את המצווה, אז מה כתוב? לקראתם, שווה. וכשהוא עושה את המצווה, הוא כבר יותר גבוה מהמלאכים. וזה, והוא עומד עליהם. עוד פירוש יש בזה, השר שלום מבלז אומר, אומר, על ידי החינה הזאת, המלאכים איבדו את התורה. נכון? כמו שכתוב במדרש,
בפרשת כי תישא. שם כתוב, לא תבשק דיבה הלב עמו. כתוב לך את כל הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית. אומר, סמיכות הדברים שבגלל מצוות בשר וחלב, איבדו המלאכים את התורה ועם ישראל קיבלו את התורה. אומר, מה הקשר? שבא אברהם אבינו לקבל, משה רבנו לקבל את התורה, צר הקדוש ברוך הוא קלסתר פניו כמו מי? כמו אברהם אבינו. ואמר לו, אצלו אכלתם. נשאלת השאלה על ארוחה אחת מבטרים על התורה. אז יש פה באמת בספר ישמח משה באנכסנדר, הוא אומר פירוש פשוט. אומר אברהם הקדוש ברוך הוא, אומר, אני רואה פה ויכוח, מאבק, מי רוצה את התורה? מה נעשה? אמר הקדוש ברוך הוא, תראו, מי שיש לו מידות הכי טובות הוא יקבל את התורה. מי שהוא מזוכח. כל העניין של התורה זה לזכך את הבן אדם. אז מי שיש לו מידות יותר טובות הוא יקבל. אמר, בוא נראה. אומר, פעם יחידה שבן אדם עלה פה מכדור הארץ, בן אדם עלה לשמיים, זה הנה, משה רבנו. מה אתם רוצים לעשות לו? רוצים להרוג אותו. מה לילוד אישה בינינו? וכשאתם ירדתם למטה אצל אברהם אבינו, אברהם אבינו כיבד אתכם, ניתן לכם לאכול, שרפתם את האוכל, לא אחר, סתם. לא צריכים לאכול מלאכים. אלא מה? כיבד אתכם. לא משנה, לא צריכים לאכול, תאכלו. זאת אומרת, מי מתנהג יותר יפה? הבני אדם. מה הגיע להם את התורה? לכן, צר קלסתר פניו כמו אברהם אבינו. פירוש נפלא. אבל עוד פירוש יש בזה, אז הכל פנים, איך שיהיה, הם איבדו את התורה עכשיו על ידי הסעודה הזאת. זהו, והוא עומד עליהם, ניצח אותם. הוא, כמו שאמרו, נתן להם לאכול ארוחה אחת, ואיבדו את התורה. וזה הפירוש הידוע, שזה בגלל שהם אכלו בשר וחלב. זה אומר המדרש, נשמח הדברים, לא תבשל גדי בחלב אמו, למה? לעניין הזה, בגלל שהם אכלו בשר וחלב. אז כאלה מצוות. אני שאלת השאלה, מי יתיר לאברהם אבינו להאכיל אותם בשר וחלב? יש ספר ברכת פרץ של הגאון הגדול, הסטייפלר, זכותו יגן עלינו. אומר, הרי בשר וחלב מהתורה צריך להיות דווקא מבושל ביחד. אדם אוכל נקניק בלחמנייה, יחד עם גבינה. יסוד דרבנן, לא דאורייתא. כן, יסוד דאורייתא זה רק שזה מבושל ביחד. אם זה לא מבושל ביחד, זה רק יסוד דרבנן. כן. אחד בשול איסור אכילה, הנאה, אחד, כן, אבל באכילה רק באופן של בישול. אם אדם אוכל בשר וחלב, לא באופן של בישול, זה דרבנן. אז אם כן, כאן, איפה הם אוכלו בשר וחלב? אומר, אברהם אבינו לא בישל בשר וחלב, אסור לבשל. אז איך, איך התורה תגיד לי שהם עברו על בשר וחלב? מדאום דרבנן, מדאורייתא. אלא אומר, הרב סטייפלר צריך לומר שיות שהם היו מלאכי אש, בזה שהם הכניסו את זה לפה שלהם, זה התבשל ונאכל ביחד. אה? ככה סבא אמר? כן, סבא ככה אמר? לא, יש לו דיון על זה, על הכיור, עם מותר לשפוך לכיור בשר וגם חלבי לאותו כיור שזה מתבשל. אז מקילים בזה, אומרים זה פגום וזה, אבל זה היה נידון. כן. אבא כתב, יש לי אבא תשובה שמותר לסוף פחים. לא מצד בשר וחלב, מצד המערכת. לא, לא, בסדר. ממשיכים. אז עוד יש פה פירוש. פירוש יפה, יש בזה מהרב הגדול, רב אהרון מבלז. מהחתן שלו היה מקור ברוך מסרט ויז'ניץ, הוא מביא פירוש נפלא ממנו. הרי הם אכלו קודם כל חלב, ואחר כך בשר, מה הבעיה? וכך הם אב חלב, או בן הבקר אשר עשה, קודם כל הם אכלו חמאה, חלבי, ואחר כך בשרי, מה החיסרון בזה? למה אתה אומר שהם עברו הבשר וחלב? אלא ההסבר בזה אומר, שיש לנו מחלוקת גדולה, בעיקרון, האם תתא הגבר או אילא הגבר? אנו פוסקים להלכה תתא הגבר. אבל המלאכים, שהם טוענים שהתורה שלהם, הם טענו, אילא הגבר, כן? ככה הם טענו. אז מה ההסבר שמותר לאכול חלב ואחר כך בשר והפוך אסור?
הרי זה לא מתעכל, אותו דבר, בבטן של הבן אדם, נהיה תערובת. אלא, חלב זה חסדים, בשר זה דינים. וקיים עלן, תתה הגבר. שאתה אוכל קודם כל חלבי, ואחר כך אתה אוכל בשרי, אז מה החלק התחתון בגוף שלך? החסד, שזה חלב, זה גובר על הדינים וזה מצוין. עד כדי כך, שבספר חמדת ימים רוצה לומר שזה חסידות לאכול חלבי ואחר כך בשרי. והרב חידה תקף אותו קשה מאוד, בלי להזכיר את שמו, בספר ברכי יוסף בסימן פזיים, ממש בעריכות. זה לא יכול להיות, אסור להגיד את זה, כי לפי הזוהר צריך להקפיד בזה וכו'. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה אחד עכשיו, והפוך, אם אדם אוכל קודם כל בשרי, אחר כך חלבי, אז מה החלק התחתון? אצלו הבשר, הדינים. אז זה מגביר דינים על החסדים, וזה חסרון גדול, לכן זה אסור. בסדר? יש כל זה... יש טעמים, רק זה פנימי הכל. למה לא? בנם. זוהר בפרשת בו, מעריך הרבה על בשר וחלב, שאדם שאוכל בשר וחלב מאבד את ה... את העצם של הנפש שלו, ולכן נבוכדנצר שלא פסק משולחנו בשר וחלב, הפך להיות חיה. כך אומר זוהר הקדוש. זה מעניין שזה פועל אפילו על גוי. אז אם כן, אותו דבר גם אצלנו, אומר, כל זה אם נאמר תתה הגבר. אבל אם נאמר הילה הגבר, כמו שהמהלכים טוענים שהתורה שייכת להם, ההלכות צריכות להשתנות. שאם אוכלים קודם כל חלב, אחר כך בשר אסור, כי הילה הגבר. ומה? חלב, אחר כך בשר. אז אם כן, ההילה יהיה בסוף הבשר, וזה חסרון. אז כלפי הטענה של המהלכים, שהם רצו לשנות את ההלכה שהילה הגבר, זה חסרון. מובן? לכן הם עברו על הדבר הזה, אבל לא על לבד האמת, כי על לבד האמת אתה הגבר והכל בסדר. ואז, ולבקר רץ אברהם, כאן מובא בספר דבש לפי של הרב חידה, במערכת רש, רבקה, הוא מביא שכאן נרמז לאברהם אבינו כבר הלידה של יצחק והזיווג שלו. וזהו אל הבקר, זה רבקה. ואומר, ויתן אל הנער. מה זה אל הנער? לרמוז שאליעזר הוא זה שיביא את השידוך ליצחק. כן? ככה מביא פה הרב חידה. אז כאן נרמז לא רק העניין העתידי שעתיד יצחק להיוולד עוד מעט, אלא גם השידוך שלו, שבת זוג שלו גם כן מיתי. למרות שהיא נולדה רק אחרי 37-38 שנים. ואז אומר, ויאמרו אליו, כן, ועוד אומרים חז"ל, מארי שלוש שאים קמח סולת. אומרת הגמרא, מכאן שאישה עיניה צרות באורחים. הוא אמר, כן, נשאלת השאלה, למה, מה אתה רואה פה? רש"י אומר, הוא אמרה קמח, והוא אמר לה, לא סולת. שלוש שאים קמח סולת. תחליט, מה שמה, קמח או סולת? רש"י אומר, היא אמרה קמח. והוא אמר לה, למה קמח? תביא סולת. מכאן שאישה עיניה צרות באורחים, כן? זה גמרא במציע דף פ"ז. אבל יש בזה כמה פירושים לבאר את זה באופן כזה. שבאמת, הוא אברהם אבינו אמר קמח, כי ככה פשט הפסוק, מהרי שלושאים, קמח, והיא אמרה סולת. הסולת יותר טוב מקמח, אז למה אישה עיניה צרות באורחים? היום עשרה קמח יותר טוב מסולת, לא? אני לא יודע. הרי הקמח הוא יותר טחון. לא יודע, חז"ל אומרים, זה הסולת, זה מנפים אותו ב-13 נפה וזה, ואז יוצא סולת. מסוג בירור מסוים, מעניין. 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 אז אומר, הסולת יותר יקר, ככה זה. אז אם כן, מה הבעיה? אם הוא אמר קמח והביא הסולת, מה החיסרון בזה? אז שמעתי פעם מסבא שאמר פירוש נפלא. אומר, הרי היה כאן חלב ובשר. בין חלבי לבשרי חייבים לאכול משהו באמצע, להפריד. כתבו האחרונים, שאסור לאכול עגבנייה או משהו רך, היה צריך לאכול משהו קשה שיוצאים מבין השיניים את כל מה שנשאר. לא אז ירקות. מה? לא ירקות. לא ירקות. לכן, סולת זה רך. היא רצתה שהם לא יאכלו את הלשונות של הבקר שהכינו,
מה עשתה? נתנה מן יכין להם סולת. ואז יהיה רך, והם לא יוכלו לאכול את הבשרי. ככה פירש. אה? רגע, חכה, בוא נראה. קודם כל, אישה זה טבע שלה. כתוב ככה, ארבע מידות רעות יש באישה, אז זה טבע של אישה שיש לה את זה. עוד יש, אני הכרתי אישה אחת, עליה שלום, שהיא הייתה עקרה ולא היה לה ילדים. סבא אמר את זה בשיעור פעם, לא יודע בשמי. ככה שמעתי ממנו. אישה אחת הייתה עקרה שאין לה ילדים, אמרו הרופאים שהצוואר הרחם שלה דק כמו מהת, משהו מוזר. היא הלכה לרבי מבויאן, עליו השלום, והיה אדם גדול, נפטר בתפשין למד א', ואז הוא אמר לה שעל ידי שהתעסקות עם הכנסת אורחים הרבה, אז היא תיפקד, וככה היה, כן? הייתה עוסקת הרבה בהכנסת אורחים, שזה היה קשה לה מאוד, כאילו היא הייתה בטבע שלה אחרת, וככה היא נפקדה. וזה באמת כתוב בפסוק בירקות שמעוני, הבעל שם טוב אומר את זה, אבל זה מובא בירקות שמעוני מפורט. במה יזכה נער את אורחו? סגולה לילדים זה על ידי הכנסת אורחים. גם יש בזה משהו פנימי יותר, שסגולה לילדים טובים, שייצאו בנים מראי שמיים ותלמידי חכמים, גם כן, על ידי הכנסת אורחים. במה יזכה נער את אורחו? כן? לא חכמה שיש ילדים. את אורחו, כן. שמרחם על עם ישראל. עוד אומר, אישה עיני הצרות באורחים. אומר, מה זה? אומר, שאתה, אישה, כתוב בפסוק, במשנה, באבות, ויהיו עניים בני ביתך. מה הכוונה? אומר, זה תירוץ אמיתי ביותר. אישה, היא לא מוכנה להביא אורחים אם אין לך אוכל מכובד. היא אומרת, אל תעשה לי בושות. כאילו, אתה רוצה, הכנת סעודה מכובדת, תביא אורחים. אבל אם אתה אין לך משהו להגיש, משהו מיוחד, אל תביא לי אורחים. אבל זה לא נכון, כי האורח רעב, בן אדם רעב. אתה אומר לו, תשמע, אתה רוצה לאכול איתי? אני אוכל לחם של אתמול, חבות, פדר, בוא תאכל איתי. או ישמח, יבוא. היא אומרת לו, אם אין לך לחמניות, טריות, מהתנור, חדש, טוב, אל תביא אורחים, זה לא מכובד. היא לא מסתכלת טובת האורח, היא מכבדת את עצמה. ולכן היא אמרה, אם יש סולת, תביא, אם אין סולת, אל תביא. ואברהם אבינו אמר, לא, ויהיו עניים בני ביתך. מה אנחנו אוכלים? הם אוכלו גם. מה אני צריכה להגדם מכובד? ואם אין לי סולת, לא יזמין אורחים? תמיד אני אזמין. מובן? זה פירוש נפלא אחר. אני חושב שזה פירוש האמיתי. פירוש יפה. באמת זה ככה אישה באמת? כן, כן, זה טבע שלה. זה טבע, היא לא מוכנה. שתביאו אוכלים לבית, אם לא הכל מסודר. בטח. אז אני לא דורא, כן, זה פירוש אמיתי. עוד פירוש יש בזה, גם פירוש אמיתי. כן, אומר שעל אותו פעולה היה ויכוח בין אברהם היא הכינה עוגות. היא אמרה, זה סולת, משהו משובח. אבל אבינו אמר לה, זה כן מה זה. של אורחים, זה מה שאת מביאה. היה ויכוח על אותו סחורה, האם זו סחורה מיוחדת או לא. היא שיבחה את הסחורה שלה, אמרה, זה סולת. הבאתי משהו מיוחד, אבל לא הבאת משהו פשוט, זה לא מיוחד. ולמה? כי זה טבע של האדם. זה טבע של כולם כמעט. הכרתי בן אדם אחד, שהוא לא נגר ולא בנגר, אבל מה, הוא ישב ולקח לו הרבה ימים והרבה שעות לבנות איזה שולחן קטן. איך השולחן נראה? אתם יכולים לנחש. לא משהו מיוחד. הבן אדם הזה אהב את השולחן הזה והיה קשור אליו כל הזמן. היה לו שולחן שבבית $3,000. זה לא עניין אותו. עניין אותו, השולחן הקטנטן הזה, שהוא בנה בעשר אצבעותיו. למה? מעשה ידיו. מה שאדם עושה, זה אחרת. ככה זה אישה. אישה, היא מבשלת, היא תורחת, היא עושה את האוכל, היא מעריכה מה שהיא עושה. מה זה עושה? זה... הוא מבין, הוא מהצד. הוא אומר לה, לא בדיוק, זה קמח, זה לא בדיוק סולת. מובן? זה גם כן ויכוח שהיה ביניהם. עוד פירוש יש בזה, היות שהיא רצתה שהם ילכו מהר ולא יאכלו את הכל, לכן הביאה להם אוכל יקר. כשהאורח מרגיש שמביאים לו אוכל יקר, הוא מתבייש על אוכל. אבל אברהם אבינו רצה שהם יאכלו ויהנו וירגישו בבית. זאת אומרת, תביא אוכל פשוט, שהם ירגישו בבית. אבל ברגע שמביאים סולת ואוכל יקר, אז ככה הם
לא ירגישו בנוח ולא יאכלו את הכל. והכל פנים, עוד פירוש יש בזה, שיחיד היה פרסמו כתוב. זאת אומרת, ממה שצריך פרסם, זה לפי רשי, שכאן, שהוא אמר קמח, לא לפי רשי, שהוא אמר קמח והיא אמרה סולת, ממה שזה נאמר בצורה כזאת, סימן שבדרך כלל אישה היא קמצנית, ואם משבחים את שרה שהיא לא הייתה קמצנית, סימן שזה יחיד היה או פרסמו כתוב, אמן? ממה שצריך לפרט לי, קמח סולת, שהוא אמר קמח והיא אמרה סולת, סימן שיש פה משהו מוזר, כי זה הפך דעת אישה. רוב האנשים הם עיני הצרות באורחים, וזה כתוב, ולא, אל תביאנו לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתם. הפירושו, אומר, אני חושב שגם מבינה אומר את זה, כתוב הגמרא אומרת שהלובן שממנו עצמות גידים וציפורניים, עודם, וזה בא מהאישה, נכון? בשר ודם בא מהאימא. החלק של העצמות גידים וציפורניים בא מהאבא, וחלק של הבשר בא מהאימא. אומר, ולא לידי מתנות בשר ודם. גם אם חס ושלום נגזר על האדם להצדקק לבריאות, לא לאישה. שאישה עיני הצעות באורחים, אז אוי ואבוי אם הוא יצטרך את הטובות ממנה. כן? וגם בהלכה מובן שאסור למנות אישה לקופה של, שתהיה אחראית על קופה של צדקה. כן? ככה מובן. מה? הייתה אחראית על קופה של צדקה? איפה אתה יודע את זה? מה? כן, סיפורים, כן, מה? לא, לא, תשמע, מה הסיפור? לא יודע, מעניין. אני לא יודע, אבל ככה זה, ככה אבא כותב, שאסור למנות אישה לזה. אסור למנות. גם הן עובדות עם רגש, והן לא עובדות עם שכל כל כך. לא, דווקא בגלל שהן נשים, הן יותר קשות. דווקא כי הן חושבים שהן חלשות, זה מקשים את עצמם. כמו השוטרים. שוטרון חבל על הזמן, אוי ובואי להיפגש. נכון, וגם שופטת. וגם שופטת. כן. לא, זה ידוע שאישה אין לה רחמים, וכאריזה לא אומר, כרחם אב על בנים. ודי נשים, יש כלל, בכדור הארץ, ודי נשים רחמניות בשלו על דם, אבל על האבא זה לא נאמר. זאת אומרת, יש להם איזה קטע של, אין להם את הרחמנות האמיתית, וזה חוסך שבטו שונא בנו, ואבו שחרו מוסר, נכון? בן כסיל תוגת אמו. שיש ילד שהוא לא בסדר, מה אמא אומרת? תעזוב אותו, תעזוב אותו. ואבא מה אומר? מה תעזוב אותו? את לא דואגת לו באמת. אם דואגת לו באבא דואג באמת, אז הוא מייסר אותו. היא דואגת אם הוא אחד או לא אחד. שלא יוכל, מה קרה? יכול עוד יום, עוד יום, מה יקרה? אמרו, לא יכול. זה מה שמעלה. יהיה בסדר. אבל זה הסיפור עם דוד המלך ולא בן צוריה. זה הסיפור עם דוד המלך ולא בן צוריה שהגיע לאותו עיר והזקן. מה? שהגיע יואב בן צוריה לאותו עיר, מה הסיפור? שמה? היה סיפור שדוד המלך היה כל הזמן דורש על כרחים אב על בנים. מה? ויואב בן צוריה אמר, אני לא מבין את זה, לא זה רחם כמה, אבל אם המלך זה מנה, כן. אכלת, שתית, מה עשית? יום אחד מגיע לאיזה עיר, מגיע לאיזה עיר, והתארח אצל איזה זקן, זקן היה לו 10 ילדים. זקן אמר, תגיע אליהם. יום של זהב, הוא יהיה אצל המלך, הוא יהיה כמו מלך. התפתתה ונתנה לו את זה. בצהריים בא הזקן, לאכול לצהריים, והילדים אוכלים איתו, שאל איפה הקטן? הוציא ממנה שהיא נתנה אותו לרב בן צוריה. הלך לשוק, הכנס אותו בשוק, לרב בן צוריה חיכה לו בשוק, אבל הוא מנהל לו לשוק. והיה זה דין ודברים ביניהם, אמרתם את הילד לא מוכן, כן מוכן, לא מוכן, לא מוכן, הזקן שלף את הילד. גם זקן, הוא נראה בצוריה.
עכשיו אני מבין מה זה קרחם אב אלבא. הגיע למצב שמוכן ללמוד בשבילו, אני מבין מה זה קרחם. מעניין. טוב. זהו, זה עכשיו. הפירוש השני שנגד רשי זה מדרש מפורש במדרש שכל טוב אומר ככה. כתיב קמח וכתיב סולת, מכאן שאישה נהיה צעות באורחים. זאת אומרת שמה? שלכן היה צריך לפרש לה. למה היה צריך להגיד לסולת? תעשי לבד. איש שאלה, אז הפירוש הוא ככה, ככה אומר בתורת חיים סופר. איש שאלה ככה. הוא אמר שלא סעים, מערי שלא סעים. שאלה, קמח? אמר לה, לא, סולת. מה צריכה לשאול? תעשי סולת, מה צריכה לשאול? ממה שהיא שאלה, קמח או סולת, סימן שאישה עניין צעות באורחים. בסדר? אמרנו כמה פירושים. לא, היא שאלה, למה אתה צריך לשאול? כן, בסדר. זאת אומרת שמה שמלמדים אותנו חז"ל, שצריך, מה צריך? לדאוג, לא לסמוך על האישה. אל תסמוך על האישה, אלא אתה צריך לדאוג לזה בעצמך. בשביל זה לימדו אותנו, צריך לדאוג לעצמך. לכנסת האורחים, על מה נאמר אישה אינה צעות באורחים? לא תסמוך עליה. בשביל זה. מה? ברוחניות, לא לסמוך עליה. בגשמיות כן. אוקיי, זה חלוקה ידועה שיש הבדל, אבל... אני חושב שהאנשים היום, גם ברוחניות וגם בגשמיות, יותר טוב. בעזרת השם. רק אם אין לה אייפון. טוב. גדולה הכנסת האורחים יותר מהקבלת פני שכינה. כן? יש סיפור על זה מרבי נפתלי מרוב שיצוא גבאי צדקה גדול הולך להכניס אורחים, הולך ממקום למקום להכניס אורחים לפדיון שבויים, אוסף כסף. היה עשיר אחד קמצן ואמרו, אחד אמר לו, זה חבל על הזמן שאני אלך אליו, זה... לא תוציא ממנו משהו. חבל על הדיבור כמו שאומרים. אבל הוא אמר, מה שווה לנסות? מה אכפת לי? אני כבר באזור, נכנס. העשיר ראה בחלון את רבי נפתלי צועד לקראת הבית שלו, הוא הבין שהוא לא בא לשתות פה כוס תה. הוא בא, מבקש כסף. מיד הלך והתחבא. אמר לאשתו, שהם יבואו, תגידי, לא בבית. זהו, וילכו. מה הוא עשה, איפה הוא התחבא? היה להם עליית הגג, כמו בוידים כזה, שם היה כל הקש והטבן של הבית. הוא התחבא בתוך הקש והטבן. עכשיו הוא לא התחבא כל כך טוב, הרגליים שלו נשארו קצת בחוץ. ואז הוא ראה, אז ראו שהוא מתחבא שם. אז הרבי נפתלי הגיע והאישה אומרת לו לא הוא נמצא, ואז הוא רואה אותו. ואז הוא אומר, עכשיו הוא מבין את חז"ל, גדולה הכנסת אורחים, יותר מהקבלת פני שכינה. לא למה. בקבלת פני שכינה אצל אברהם אבינו בסנה כתוב, שיסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוהים. חיסה רק את הפנים. אומר, פה בהכנסת אורחים, כל הגוף שלו מתחבא בתוך הקש. לא מספיק רק את הפנים לחסות. ככה אמר בדרך כלל הצעה. טוב, בסדר. וזה מי שיותר ממה שהבעל הבא, עשיר עושה לעני, העני עושה לעשיר. כמו שמסביר רבי נחמן. הוא נותן לו גשמיות והוא נותן לו רוחניות. העשיר נותן לעני גשמיות. אבל בגלל זה הוא מקבל שפע רוחני וגם כל הברכה שלו באה על ידי זה. זאת אומרת, כל אחד זה נותן לשני. כן. לפעמים אדם חושב שהוא עושה טובה לשני ועושה טובה לעצמו. זה כלל גדול בחיים. טוב, אחר כך, בהמשך הפרשה, אז המלאכים הולכים לקראת סדום להפוך את סדום. כן? סדום ועמורה, אנשים רעים וחטאים מאוד, הם היו אנשים מאוד רעים, היה להם כל מיני חוקים משונים ומוזרים. כן, אדם שהוא ארוך, עושים אותו קצר, קצר, מכניסים אותו למיטה ארוכה ועושים אותו ארוך. וזו שאלה גדולה, למה, אם היה להם תפקיד להרוג אנשים או להתעלל באנשים, אז שיעשו את זה איך שהם רוצים, אבל מה זה החוקים האלה? אלא היה להם נקיית המצפון. הם חיו עם מצפון טוב, אומרים אנחנו שומרים חוק, יש חוק, והוא כאילו הולך על היושר והצדק, זה חוק ואני צריך לקיים חוק. אתה גם פה במדינה שאומר לך מה ההיגיון, אומר לך בוא אדוני, זה מדינת חוק, אין הסבר, לא מעניין אותנו, לא כלום, זה
וחוק גם סבא היה אומר חוק גימטריה גיהנום, נכון? עכשיו המלל הזה, המשוגעים האלה, עם כל הקורונה, מה שעשו, פתחו את נתון הרשתות הגדולות שנקראו הכל, וחנות את כמה דנה מה לאכול. אין מה לאכול. סגורים. עכשיו מה ההיגיון כאן? מיליון אנשים ברשתות, כולם סרדינים. נכון. סרדינים כולם ביחד, וחנות סגורות. לא נורמלי. אותו דבר באוטובוסים, מה עשו? שפעם בשעתיים לבוא אוטובוס. מה, אני יותר צפוף, תמיד יותר, לפתוח. ורק שמושים באוטובוס. זה מה שכתוב, ועבדה חוכמת נבונה. ממש ככה. שם ירחם. טוב, הבעיה שכמו סבא אמר, עם הזעיז השחור, העיוור, שהוא בראש העדר וכולם נופל בבור וכולם אחריו. זה גמרא בשבת עין זין. אנשים הלכו להביא אוכל הבית, 5,000, 10,000, אוכל הבית, אוכל הבית. אין להם כסף שחיום, שאין להם לאכול? יא. מה אתם רוצים לאכול? אני רואה שאתה בראש של טראמפ. של טראמפ אתה. הצבעת לו כנראה. אה. הוא מחפש טראמפ. הלאה. טראמפ יכול לחכות לטראמפ בגלל. הלאה. ואנוכי, כן, אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא החליט להרוס את כל סדום ועמורה. תראו, סדום ועמורה זה כל השטח שיש מערד עד ים המלח. כל ההרים שמה, וגם בצבע גופרית, כל זה, זה היה, זה סדום ועמורה. ים המלח עצמו, עם הבארות, בארות חמר, זה היה גם קודם. כי הרי בפרשה הקודמת ראינו במלחמה של המלאכים, שהיה את הבארות, בארות חמר, והיה את המצב הזה. זאת אומרת, מה שהיה שם, החלק הזה הוא היה לפני זה. ים המלח והחלק הזה היה קודם. החלק של הסדום והעמורה שנהרס ונחרב זה החלק ההררי מערד וכנראה גם אולי גם כולל אותו עד ים המלח ולכן יש שם גופרית. למה גופרית? כי גיהנום זה גופרית. מה אומר? אני הייתי שם. כן. זלהה במוגדה. מה? עשו להם לכם שם. איפה? מי? אשתו של... בורות, בורות. בורות. כן. במה אנחנו קוראים זה הסדום. הייתי שם במטיילים. ויש גבול עד, יש שם מגודר, אסור להתקרב לשם. מעניין, טוב. אז הוא אומר עכשיו, אברהם אבינו בא ומתפלל על סדום. אמר הקדוש ברוך הוא, אני חייב להודיע לו מה שאני עושה, ואברהם היה יהיה, כיוון שהזכיר אותו ברכותו, ואמר, אני אבוא ויגיד לו. בא ואמר, אמר אברהם אבינו, התחיל להתפלל. אם יש שם 40 צדיקים, 50, וזה צריך פה לעשות חשבון על התפילות שלו. בתפילות שלו הוא יושב ומחשב את זה, ומתחיל לשנות את המילים. יש כאן שינוי במילים וצריך לדעת לחשב אותם, למה יש את השינויים האלה, כן? אז בוא נראה. אומר ככה, ב-50 צדיקים כתוב, ונסעתי לכל המקום בעבורם. ב-45 כתוב, לא אשחית. היא נמצא שם 45. אחר כך ב-40 הוא אומר, לא אעשה. ב-30, לא אעשה. ב-20, לא אשחית. ב-10, לא אשחית. מה ההסבר בזה? אז ההסבר הוא ככה. 50 צדיקים, היה שם 5 עירות. על כל העירה צריך 10 צדיקים כדי להגן עליהם. אז הוא אומר, 50 צדיקים, לכל העירה, 10. אמר לו אין, אמר לו 45. אמר לו מה זה 45? אמר רש"י מביא, הוא אומר 9 מכל עיר ועיר ואני אצטרף לכולם. 9 ואני, אז אני מצטרף לכולם, אז יהיה מספיק 45. אז אומר, כאן אמר הקדוש ברוך הוא לא אשחית. כאן זה לא נסעתי לכל המקום. אם היה 10, נסעתי. אבל ברגע שזה בצירוף, כמו שאתה עושה כאן ככה, הוא אומר בסדר, לא אשחית, אבל עונש הם יקבלו, אבל השחתה לא תהיה. אבל גם את זה. אחר כך אמר 40 ו-30, אמר הקדוש ברוך הוא לא יעשה בכלל, למה? כי הוא אומר לו, טוב, אם אנחנו לא מצילים את כל העירות, בוא נציל עכשיו חלק, התחיל להתפשר אברהם אבינו. ואם יש רק 4 עירות, נציל 40, ואם יש 30, אז 3 עירות. אמר לו, לא יעשה, אם יש לך 10 צדיקים לכל עיר, אני לא יעשה. לכן, אמר לו, לא יעשה. כשהגיע ל-20, אז אתה רוצה להציל כבר מיעוט. ברגע שאתה רוצה להציל מיעוט, זה כבר לא אשחית.
כיוון שרובם לרשע, אפילו אם אתה מצליח להציל קצת, זה רק לא השחית ויהיה להם פורענות עדיין. ככה כותב התוספות, בספר דעת זקנים מבעלי התוספות. בספר כלי יקר ביר באופן אחר את, את הלשונות, למה כאלה לשונות יש פה. עכשיו אומר פה רשי, ואנוכי אפר ואפר. כבר הייתי ראוי להיות אפר על ידי המלאכים, ואפר על ידי נמרוד. לולא רחמך אשר עמדו לי. מה נזכר פה? למה רשי ככה מפרש? פשט הפסוק זה לא ככה. ומה? הננה הועלתי לדבר אל אדוני, ואנוכי אפר ואפר. מה פשט הפסוק? אומר, מי אני שאני אבוא ויתפלל ויגן על, על העיירות שלמות? ואנוכי אפר ואפר. מי אני? כן? כמו שאמר דוד המלך, ואנוכי תולעת אלו איש, ואמר דוד משה רבנו, ואנחנו מה? מידת הענבה, אם אדם אוחז מעצמו, זה לא שווה שום דבר. אז למה רשי לא מפרש כפשוטו? אתה רוצה דרשות? אין לי בעיה. רשי צריך להגיד, כפשוטו ודרשה, ראוי הייתי להיות אפר ואפר. וזה לא פשט, פשט הדברים זה, ואנוכי אפר ואפר, זה כפשוטו. איך אני בא להתפלל על העירות שלמות? מי אני? נכון? הדרשה, ראוי הייתי להיות אפר ואפר, זה דרשה, זה לא פשט. רשי לא מוכן לפרש כפשוטו, רשי הולך רק על המשמעות, ונשאלת השאלה מדוע. אומר, יש בספר מקור ברוך, מסרט ויז'ניץ, הוא אומר פירוש נפלא ביותר. אומר ככה, אומר, כאן בא אברהם אבינו להגן על היערות שלמות. אם אתה כלום, ואתה חושב את עצמך באמת לכלום, מי אתה שאתה תתפלל עליה ותבוא להתדבר עם בורא עולם ולהתווכח איתו שאני רוצה שתגן על העירות האלה? אם אתה כלום, שבצד, תכיר את מקומך. אומר שבאים לתפילה, פה צריך שיהיה גאווה יהודית. פה אני לא כלום, אני נשמה יהודית ויש לי כוח להתפלל. לפעמים אדם פשוט בתפילה שלו יכול לפעול מה שאחרים לא יכולים לפעול. למה? כי זה עובד לפי שורש נשמתו של האדם. כמו שכתוב שמי שמבקר חולה, לוקח אחד מ-60 וחוליו, והוא שהוא בן מזלו. אז אותו דבר גם בעניין התפילה, אם אדם מתפלל והוא בן מזלו, יכול לפעול הרבה יותר מאדם אחר. אז אחד יכול לומר, מי אני שהתפילה שלי תעזור? הוא אומר, אין דברים כאלה. יכול להיות שהתפילה שלך יכולה לעזור יותר מכולם בעניין הזה. אז כשבאים לעניין התפילה, כאן אין מקום לענבה. אם אתה ענוותן, מי אתה שאתה תבקש? מי אתה שתבקש משהו? זה כלום. אלא פה צריך שיהיה גאווה. וזה אומר הבא, השם טוב על הפסוק, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אומר, אנוכי זה גאווה. אנוכי עומד בין השם וביניכם, אין אני ואו יכולים לגור במקום אחד. אנוכי זה גאווה. אבל ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. לפעמים גאווה זה חיובי. למה? כמו פה. אדם בא להתפלל, יגיד, מי אני? מה היה שאני אתפלל? מה אני שווה שאני אגן על... על העיר שלמה, להתפלל עליהם, למה מה קרה? מי אני? הוא אומר לך, לא, פה עכשיו צריך שיהיה לך מידת הגאווה, ואני יכול להתפלל ושיתה כוח להתפלל. לכן שכאן בא אברהם להגן על העירה שלמה של סדום, לא יכול להיות שבאנוכי אפר ואפר. אז אתה תרתי דסתרי, אתה אפר ואפר, אז בוא נגמור, אין מה לדבר בך. אומר לך, לא, ראוי הייתי להיות אפר על ידי המלאכים ואפר על ידי סדום. פירוש נפלא ביותר, כן? זאת אומרת שיש דבר כזה שיהודי צריך להעריך את עצמו, שבאמת יש בו מעלה גדולה. וזה השטן עושה את זה לבן אדם, ועושה אותו ענוותן במקום שלא צריך, כן? ולכן, כשאתה אומר לו, תשמע, צריך ללמוד תורה, כל דקה לימוד תורה, זה יקר מאוד. ושאדם עושה, אז מה הוא אומר לך? הוא אומר, מה אני, מה חיי? פתאום אני ענוותן, אמרת, שתורה שלי שווה משהו, אתה חושב? לא בדיוק. נוח לו להגיד ככה. שבספר שומר אמונים, רב אהרון רטה, אומר, תמיד אנשים יגידו לך, אני נשמה קטנה. למה? כי זה משתלה. אם אתה נשמה גדולה, אתה צריך לקום בלילה בקושי לישון, אתה צריך לעבוד את השם בכוח, מה זה ככה עובדים את השם? נשמה גדולה ככה עובדת את השם? משתלם לו לומר, אני נשמה קטנה, אוקיי? זה אומר, זה נקרא ענווה של שקר, כן? שאדם ככה נהיה ענב, זה לא נכון. יכול להיות שאתה נשמה גדולה, אתה צריך לעבוד את השם הרבה יותר. אדם צריך לחשוש על עצמו שהוא נשמה גדולה, למה אתה נשמה קטנה? איך, מי אמר לך? מה אתה מבין? לכן, זה ענווה של שקר, שאסור שיהיה לאדם ענווה של שקר.
כן. עכשיו יש לנו פה, יש ספר אגדת שמואל. זה ספר שרש"י, שהדפיסו אותו על התורה, על התנ"ך בעיקר, לא על התורה. האדם הזה שהדפיס את את הרש"י, היה לו הרבה כתבי ידות שאין לנו אותם עד היום. מכל מיני חכמים גדולים מאוד, מגדולי הראשונים, אחד מרבי עובדיה הנביא, שזה אבא של רבי יהודה החסיד, ואחד מהחתן שלו, רבי אליהו מיתם, ולא היה לו כסף להדפיס את זה, אז הוא הכניס פה ושם קטעים בתוך רש"י, בסוגריים, ברש"י על הנביא, כל מיני דברים מעניינים. בישעיה, פרק מ"א, הוא מביא על הפסוק, מי העיר ממזרח צדק, אומר, יקראהו לרגלו, ייתן לפניו גויים ומלאכים ירד. ראינו את זה בהפטרה של הפרשה הקודמת. ייתן כעפר חרבו, כקש נדף קשתו. אומר, מה הפירוש? אומר, ייתן כעפר, זה אברהם אבינו שקיבל על עצמו לבטל את הכללות שקילל הקדוש ברוך הוא לאדם והחווה והנחש. איזה 39 כללות התקללו. חוץ מהמיטה שרחל אברהם אבינו לבטל ולא ביטל. למה לא ביטל אברהם אבינו את המוות מהעולם? כדי שהבריות יראו ויפחדו מפני בורא עולם. תתאר לך, לא היה מוות בעולם. והכן אמר, ואנוכי... והכן אמר, ואנוכי עפר ואפר. מה, למה? אומר כי אצל הנחש כתוב, נחש עפר לחמו. לכן לתקן את החטא של הנחש. כן? משזה נרמז, ואנוכי עפר. כן? רגע, רגע, רגע. שאלה טובה. לכן נאמר, רגע, רגע, עוד מעט. רגע, ולכן נאמר, והשם ביחד את אברהם בכל, שהוא ביטל את הכל. בשעה שעם ישראל עשו את העגל, חזרו כל הקללות וחזרו בחזרה. וזה מה שכתוב, ואקוט אותו תחון היטב, עד אשר דק לעפר. זה העפר הזה, איזה עפר? העפר הזה של נחש עפר לחמו, כל הקללות של חטא אדם הראשון, של עץ הדת, הכל חזרו בחזרה. כיוון, מה כנגד זה יש? בקטורת. הקטורת שעושים אותו דק דק, דק היטב, נכון? טוחנים אותו, זה לתקן את חטא העגל אשר דק לעפר, כן? אומר לעתיד לבוא, הדק דק יהיה... דלת רש, דלת רש, כן? הקוף יהיה רש. וזהו מלחמה להשם בעמלק מדור דור. ככה הוא מביא. מעניין. בסדר? עכשיו, נחש, אומר המדרש רבה אומר, נחש יכול לאכול הרבה דברים. קודם כל אין לו טעם וריח כי הוא בולע ולא לועס. אז אין הבדל אם הוא אוכל איזה עכבר שהוא אוהב אותו מאוד. או שהוא אוכל משהו אחר. אף שלא, הכל אותו דבר. אבל יש עוד במאמר המדרש, שהוא לא נרגע הנחש, עד שהוא יורד למטה במעמקי האדמה, ואוכל עפר בגידי הארץ. ורק אחר כך הוא נרגע, כן? ראיתי ברב חידה, הוא מביא בשם מערכו, גם בדבש לפי על רבקה, הוא אומר, על הנחש נאמר, הנושך עיכב סוס. אומר, מה הפירוש? אומר שהנחש נשך את הנשמות של עקבתא דמשיכא. איך אנשים נראים היום? זה נשיכה של הנחש, הסמך מהם, נשך את הנשמות האלה. אומר, אבל הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב. מה הפירוש? אומר, הנשמות שהן מבחינת ראש, שם אתה לא תוכל לפגוע בהן. הנשמות שבבחינת הכאב, שם כן אתה תוכל לנשוך אותן ולפגוע בהן. אבל איך אדם ניצל מהנחש? על ידי שהוא יהיה מקושר לראש. מי זה הראש? זה החכמים. כל חכמי ישראל נמצאים בראש. ראשי עיני העדה, אלפי העדה, הם, אם אדם מחובר לצדיק, אז הוא ינצל מהנשיכה של הנחש. אבל בעיקרון זה מה שאומר
הוא ישובך ראש ואתה תשופנו עקב, זה הולך על הנשמות של עקבת עד המשיך השם יצילנו. כן. מי? כן. כן, עמדה מסוימת, כן. עוד יש לנו על העניין הזה של הגאווה והענבה, ראיתי פירוש נפלא בחתם סופר על הפרק שירה. בפרק שירה כתוב, פרד מה אומר? יודוך השם כל מלכי ארץ, כי שמרו, כי שמעו עם רפיך. למה הפרד בוחר בפסוק הזה? אז ידוע שפרד זה כלאיים של סוס וחמור, זה גמרא בפסחים נ"ד וחולין ק"ד. עכשיו, את המלכים שמכתירים אותם, אז מרכיבים אותם על גבי הפרד. נשאלת השאלה למה. כמו שאמר דוד המלך, והרכבתם את שלמה בני על הפרדה אשר לי. מה העניין? אומר, סוס וחמור יש לכל אחד מעלה ולכל אחד יש חסרון. החמור הוא עצלן גדול, כן? תן לו לעמוד כל היום, הוא יעמוד, לא אכפת לו, הוא לא מחפש לעבוד, כן? מחפש לקבל חלט והכל בסדר. אבל מצד שני הוא ענוותן. הוא שפל, ענוותן, לא עושה לך סיפור. הסוס הוא חרוץ מאוד והוא צועל במלחמה, אבל מה? הוא גאפתן גדול, שחצן. אז מצד אחד הוא מאוד חרוץ, שנת הסוס כמה זה 60 נשימות, בקושי יושן, ממש, כן? אבל מצד אחד הוא חרוץ מאוד ובקושי יושן, מצד שני, עליה וקוץ בה שהוא שחצן. עכשיו, מלך יכול לקחת את שתי המעלות ויכול לקחת את שתי החסרונות. או לקחת את המעלות, או שלקחת רק חסרונות או רק מעלות או חלק חלק. אומר המלכים בדרך כלל הם עצלנים, כתוב שלוש שעות, שכן דרך בני מלכים לקום שלוש שעות, אין לו מה למהר, יושן, יושן, אין לו איפה למהר לעבוד, כל החיים יש לו קורונה, אין לו הרבה מה לעשות בחיים, לכן עצלן ושחצן. אז מצד אחד הוא לוקח מהחמור את העצלות, מצד שני את השחצנות מהסוס, ונהיה מלך, זה מלך, זה הבן אדם. אבל זה, דוד המלך אמר להרכיב את שלמה בנו על הפרדה אשר לי, שיקח את המעלות של הסוס והחמור, שמצד אחד יהיה חרוץ ולא ישן כמו שדוד המלך לא ישן כמו שינת הסוס, מצד שני יהיה גם כן שפל וענוותן כמו דוד שכתוב עליו, ואנוכי תולעת ולא איש. בסדר? זאת אומרת, הרבה פעמים העניין הזה של הגאווה זה לרועץ לאדם, אבל לפעמים צריך אדם לדעת להשתמש בזה כמו שצריך. אדם צריך לדעת להעריך את עצמו ולא להגיד אני כלום. כן. לא מולידים. זהו, למה לא בא עם העלייה כמו זה של המלך? יפה, מעניין. זה שמעת את זה או זה פירוש שלך? כן, טוב. עכשיו הם הגיעו לסדום. זהו, אז נגזר על סדום להרס והם הלכו לסדום. בעבור שני המלכים סדומה בערב ולא תיושב בשער סדומה, מינו אותו לשופט עליהם. כן, הפך להיות יועץ המשפטי לממשלה. כן, לוט. ואז הם באו אליו מלאכים. ואמר הננה אדוני, סורו נא אל בית עבדכם, ולינו ורחצו רגליכם. כאן הוא בא ומכניס אורחים בצורה מיוחדת. נשאלת השאלה מה? הרי הוא היה לוט, הוא היה רשע כמותם, הוא לא לחינם הלך לגור שם. אז למה פתאום הוא הכניס אורחים? כי הם באו אליו בצורה של מלאכים. וזה מה ההבדל הגדול, אצל אברהם אבינו הם באו בצורה של אנשים. אברהם אבינו היה מכניס אורחים, אנשים. אבל אצל לוט, אם הם היו באים כמו אנשים, הם היו נשארים בחוץ. כדי שהוא ידבר איתם ויקבל אותם, הם היו צריכים לבוא רק כמו מלאכים.
וזה מעשה שהיה כך היה עם מי? הרבי הגדול רבי לוי יצחק מברדיצ'ו. פעם אחת הוא הגיע לאיזה עיירה, הלך ממקום למקום, לא, אף אחד לא הכיר אותו, והוא לא רצה שהכירו אותו. רצה להתארח, לא היה לו איפה לישון. אז הלך ראה איזה בית גדול, ארמון, בית של עשיר. דפק שמה, אמר, אפשר לדבר עם העשיר? אמרו לו, בבקשה, בא נכנס, אמר, אפשר לישון פה? לילה אחד. הוא אומר לו, אדוני, לך לסאטמר, שמה יושנים. פה זה... מה נראה לך? לך. טוב, הלך, הלך לסאטמר, ישן שמה. פתאום אחד אמר שמה, אמר, מה? אתם יודעים מי נמצא פה? זיהה אותו מיד. רבי לוי יצחק מברדיצ'ו נמצא פה. והוא היה פועל ישועות ידוע. עד היום הקבר שלו זה משהו משהו. הציון של רבי לוי יצחק זה משהו מיוחד. עכשיו ברוך השם מצאו את הציון היותר מדויק, כן? ממש עכשיו, לא מזמן. אבל איך שיהיה, הוא היה פועל ישועות. הוא היה ממליץ זכות על עם ישראל. תמיד מוצא ביהודים את הנקודות הטובות ביותר. אפילו ברשע שברשעים. והפועל להם ישועות, ככה זה היה. מיד נהיה שם תור גדול, כל האנשים הגיעו לבקש ישועות. מי לא צריך ישועות? ובאו אליו, מיד באו, נהיה תור ענק. השיר הזה שמע, ששמע את רבי לוי יצחק. הוא בא לשם, רואה לא פחות ולא יותר, שזה אותו אחד שביקש להיות בבית שלו. מיד הוא בא לרבי, אמר לו, רבי, מה אתה פה? בסתמר מקבל אורחים, בוא, אצלי בבית, אני אביא לך חדרים שלמים, ותוכל לקבל קהל כמו שצריך. מחדר אחד ייכנסו, מחדר שני ייצאו, וכמו סדר נעשה פה. אמר לו, אתה כמו לוט. אתה מכניס אורחים רק מלאכים. כשאני באתי אליך בתור בן אדם פשוט, אומר לו, אתה לא מקבל אורחים. עכשיו אתה שמעת שזה מלאך נמצא פה, אומר, תבוא אליי. אומר, זה לוט, מקבל אורחים רק מלאכים ולא אנשים. אומר, אני לא רוצה לבוא אליך. Okay? ואז, כל אנשי העיר הגיעו, אמרו, מה זה צריך להיות? הוא עובר פה על החוק ומכניס אורחים. ואז מה עשו המלאכים? המלאכים סנברו להם את העיניים. ואת האנשים אשר פתח הבית היכו בסנברים, מקטון ועד גדול, והילאו למצוא הפתח. מחלוקת גדולה במפרשים, מה הכוונה? הספורנו כותב ש... מה זה והילאו למצוא הפתח? רשעים, אפילו הפתח גיהנום לא חוזרים בתשובה. עיקר אותם בין סנברים, ואפילו האחי, ממשיכים ומחפשים את הפתח לשבור את הדלת, לא חוזרים בתשובה. אומר, היי, רואה, אתה מקבל עונש, הנה, נהיית עיוור. אומר, זה לא מעניין. את המטרה אנחנו צריכים להשיג. זה רשעים, אפילו הפתח גיהנום לא חוזרים בתשובה. זה פירוש של מי של הספורנו. לעומתו, הלשך הקדוש אומר, בדיוק הפוך, אומר, והילאו למצוא הפתח, היה שם פתח לחצר. פתח הבית, זה רצו לשבור. עכשיו, אחרי שיקרו אותם בסנברים, ראו, חיפשו לצאת. והילאו למצוא הפתח, לא יכלו לצאת. זה פירוש של הלשך הקדוש. פירוש אחר. בסדר? שתי אמת. כן, מעניין. ואז אומר לו, גם שתי פירושים, סותרים, אבל שתיים נכונים. ואז אומר, ואמרו לו, אם יש לך פה חתן, בניך ובנותיך, כי משחיתים אנחנו את המקום הזה, גדלה צעקתם מפני השם. ואז ויצא לוט, וידבר אל חתניו, לוקחי בנותיו, ויאמר, קומו, צאו מן המקום הזה, כי משחית אדוני את העיר. ויהי כמצחק בעיני חתניו. למה והיה כמצחק בעיני חתניו? מה הליצנות הזאת? למה? מה הבעיה? לא האמינו. טוב, זה פירושים פשוטים. מה, בשביל זה באנו? יש פירוש יפה. אומר, פירוש ממש נפלא. הוא שינה את הלשון. הם אמרו משחיתים אנחנו. הם חטאו בזה שהם אמרו משחיתים אנחנו, נכון? נשארו שם 130 שנה. עד שבסולם של יעקב היה להם עלייה. כי, אבל מה? לוט, מה אמר? כי משחית השם. ויקמצאהם בעיני חתניו. הוא אומר למה? כשניתן רשות למשחית, להשחית, אינו מבדיל בין צדיק לרשע. ברגע שיש חס ושלום מידת פורענות, זה לא מבחין. זה פסוק מפורש. סורונה מעל העולה אנשים הרשעים האלה. ואל תספו בכל חטאותם. אם אדם הולך למקום שיש שם רשעים, אז הוא יכול להיספות יחד איתם, היו צדיק, אומר, זה לא יעזור.
זה לא, אין מה לעשות. זה ניתן רשות למשחית. אין לא מבחין מצדיק לרשע. זה מה שקרה פעם בוורסאי, זוכרים? לפני כמה שנים? 30 שנה, 20 שנה? זה היה אנשים שם לא בסדר. זה היה חתונה של אנשים מסורתיים דתיים כאלה. וזה היה חתונה מעורבת. והיה ויכוח שם בציבור, האם יהיה ריקודים או לא. כן? עד שגברה יד הלא טובים ואמרו שיהיה ריקודי תערובת. והאנשים הדתיים הלכו לצד והתפללו ערבית. זה מה שהיה. אלה מתפללים ערבית, ואז האולם, אלה שרקדו, נפלו, וזה מה שקרה. ואלה שהתפללו ערבית בצד ניצלו. כמו כה, כן. זה ממש היה שם מעשה שכזה. ואז הייתה שם אישה אחת, שהייתה יראת שמיים והכל, ובאה רק לצאת מתנה. והיא נפלה שם ומתה. אומר לך, זה צריך להיזהר. אומר, היא לא רקדה, לא עשתה כלום. אומר לך, אבל מה לעשות? סורו נם מעל העולה הרשעים האלה, ולא תספו בכל חטאותם. יש דבר כזה, שאם אדם נמצא בחברה לא טובה, אפילו שהוא צדיק, הוא יקבל עונש, כי אין, למה? ניתן רשות למשחית, אין הוא מבחין בין צדיק לרשע. אבל לוט, מה? רגע, אבל לוט אמר, יפה. אבל לוט מה אמר? משחית השם. אמרו לו, אדוני, אם השם משחית, זכותו, אז הוא מבחין בין צדיק לרשע, אז אנחנו צריכים ללכת מפה. לכן ויקים צחק בעיני התנא, הוא אומר בעניין שהם אמרו באמת משחיתים עליו, הוא שינה את הלשון ואמר משחית השם. משחית השם, נגמר הסיפור, אמרו לו צחקו עליו, אמרו לו אם הוא השם משחית, אז הוא לא יעשה לנו שום דבר, מה צריך לברוח, ממי אתה בורח? כמו מצרים. כן, כמו מצרים. יפה, מובן ההסבר? מה לא מובן? אם השם משחית אז הוא מבחין בין צדיק לרשע. אז לא צריך לברוח, אז לא צריך לברוח. מה, לא צריך שאם בעצמו צדיק שמיה הקשור לא משנה, אם השם רוצה להציל אותנו, צריך לברוח, מה צריך לברוח? הוא יציל אותנו, נשאר פה, הוא יציל אותנו. אם ניתן רשות למשחית, נכון. אבל הוא רוצה להציל אותם, הוא החליט להציל אותם, לא משנה למה. השם החליט שלוט ואנשיו ניצלים. אם הם ניצלים, אז מה צריך לברוח? אם זה ניתן רשות למשחית, צריך לברוח. אבל ברגע שלא, אז לא. פירוש יפה מאוד. מה? ידענים היו ככה. כן. לא, אתה לא מספרת לך את זה ככה, בצורה מיוחדת. לפני חצי שנה, כן? אחד משם שנערכו בוורסאי, הבן שלה שזו שנפטרה, נהרגה, חזר בתשובה. כן? ועשו לי, וראיתי את האבא, את הבעלה, שהוא חי, גם נפל. וכל הוא צורע לי גם בן. הוא למעשה היה סנדק, לא בעולם הזה, זה חצי שנה זה היה. שם ירחם על המסעי. לא פשוט מה שהם עברו שם. כן. כן. והחתן והקלה גם, כאילו נפצעו. אני חושב שהיא לא יכולה להוליד, היא נפגעה, הקלה נפגעה כחזק. כן. שם ירחם. לא פשוט. אז אומר, ובאותו תאריך זה היה משהו מעניין, שבספר מעגל טוב, זה היה משהו בסיוון, בספר מעגל טוב של אחידה מספר שבאותו תאריך, אותו יום ואותו תאריך, היה חתונה גדולה ונפלה הרצפה והרבה נהרגו, סיפור אותו דבר על אותו יום ואותו תאריך במעגל טוב של הרב חידה. משהו מעניין היה, כן. זה היה תאריך כזה של פורענות. טוב, ואז הוא ברח שם, יצא משם לוט, והם הרסו את הערים, כן? ואז אחר כך היה את הסיפור של בנות לוט, כן? ואז כל מה שקרה שם, שבא מלאך, הקדוש ברוך הוא, שלח והביא להם יין, יין מיוחד ששמור, ולמה? כדי שיצא שתי אומות מהדבר הזה, ורות המואביה יצא שמה ונעמה המונית, נכון? וקראו לילדים, מה קראו לו? מואב ועמון. מה זה מואב ועמון? מואב זה מאב, ובן עמי זה גם כן ירמוז יותר בעדינות. אז הגמרא אומרת, אל תעצר את מואב, זה מביא פה כמה שזה חשוב שאדם מדבר, אפילו מקבל שכר, אפילו על דבר הכי קטן. זו שלא הייתה צנועה פרשה שמאביה ואמרה מואב. אבל צעירה קרה בשון נקייה בן עמי, קיבלה שכר בימי משה, שאצל עמון נאמר אל תתגרם בהם כלל, אבל אצל מואב רק
מותר להתגרות בעם, מותר לשלול אותם ולצער אותם, רק לא לעשות אותם מלחמה. כן? אז זה בספר אגרות משה, בחלק אור החיים, חלק ה' בהקדמה, זה היה אחרי הפטירה של אגרות משה, הוא מספר שמה סיפור שהיה רב אחד אמריקאי, שהוא נתן דרשה, הוא דבר נגד בנות לוט שהן חצופות, ולא רק שעשו מעשים גרעים, עוד פרסמו את זה וקראו לילדים שמואב או בן עמי, ככה דיבר נגדם בצורה חריפה ביותר. ואחר כך הרב הזה קיבל מחלה נוראה בפה שלו, בלשון, בשם ממנה מת. האגרות משה בא לבקר אותו בבית החולים, בא לבקר אותו. ואז הרב הזה סיפר לו שבאותו לילה באו אליו בנות לוט בהלום, צנועות וחסודות. ואמרו לו, למה דיברת עלינו ככה? למה אמרת כאלה דברים קשים עליהם? אומר, מה אמרתי? אמרתי מה שכתוב. מה אמרתי? דברים לא נכונים? אמרו לו, לא, אתה לא בסדר. למה? הגמרא במסכת תוריות, דף י"ג עמוד ב' אומרת, צדיקים ילכו בם ופושעים יכשלו בם. מי אלה? זה בנות לוט. צדיקים ילכו בם, אלו בנות לוט, שהם חשבו שהעולם נגמר וככה יהיה אפשר לקיים את העולם. אבל רשעים יכשלו, פושעים יכשלו בעם. מי זה פושעים יכשלו בעם? זה לוט, שהוא הרגיש ביום הראשון מה עשו לו, והמשיך לעשה את עצמו כמו שלא מבין עניין, כן? רשע. אז אם כן, הם עליהם נאמר שגדולה עבירה בשמה כמו אומרת עליהם, והם היו נקראים צדיקים הלכו בעם. למה אמרת שהם רשעים? למה אמרת ככה? אומר, אבל למה פרסמתם את זה? למה בצורה חצופה כזאת? אמרו לו, אנחנו ידענו שעתיד להיות דת הגדולה ביותר של העבודה זרה שיהיה בעולם, זה הנצרות. ומה זה נצרות? הייתה מרים, נכון? אמא של ימח שמו וזכרו, קראו לה מרים, והיא הייתה פרוצה, התעברה ממי, מאיזה שוטר. ואז, כן, הייתה, הוא היה ממזר. מה היא סיפרה סיפורים? סיפרה שהשם, היה איזה שוטר רומאי שהתעברה ממנו. היא הייתה יהודיה, מרים. ובא, וזה גמרא מספרת את זה, זה בצנזורה, הורידו את זה. והיא התעברה משוטר, והיא סיפרה סיפורים ואמרה שהשם נתן לה הריון, כן? תמיד מראים את הפרוצה הזאת עם הילד שלה כאילו, ככה על כל הכנסיות, יש את התמונה, את הדמות שלה כאילו. כן? זה, כך גמרא אומרת. כן, ברור. עכשיו, אז זה מה שהיה. הם אמרו, ידענו שיהיה כזה דבר שיבוא, תבוא מישהי ותאמר שהשם נתן לה הריון. רצינו לחרות את זה ולכתוב את זה בספר, שאין דבר כזה הריון מהשם. גם אנחנו הכנו לשחק אותה, לספר סיפורים כאלה. אבל אומר, לא, פרסמנו שידעו ממי ההריון, מאבא, כדי לדעת שאין מושג כזה שהשם מחלק הריונות. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא נותן הריון למישהו. אין דבר כזה. אלא יש כל דבר, יש לזה מקור. ולכן אתה דיברת נגדנו. אז זאת אומרת שגם מה שהם קראו מואב ובן עמי, כוונתם הייתה לשם שמיים. אומר, ובגלל שהוא דבר עליהם, לכן הוא קיבל עונש בפה, ומזה הוא מת. אומר האגרות משה שהוא סיפר לו את זה, וממש אחרי כמה דקות הוא נפטר הבן אדם. הרגיש האגרות משה שזה סיפור אמיתי ולא סתם חלום, וככה היה, זה נרשם באגרות משה הסיפור הזה, כן? תודה רבה, הרבה נשים כאלה יש בעולם, איך פתאום כמה אישה עשו והאמינו לה, כמה נשים שעושות את המעשה? היא הייתה, זה ברור שסתם זה. מי האמין לה? איזה האמין לה? לא האמינו לה, לא שום דבר, הוא... אותו האיש התחבא אחרי קודשי הקודשים והיה יודע את שם המפורש. הוא היה עושה הרבה אותות ומופתים, היה עושה הרבה דברים, והיה לו כוחות כאלה, וככה הוא, אלו חמישה תלמידים, נאצר וזה כל אלה. קיצור, הקים את הדת הרשעה שלו, אבל לא, סתם סיפורים. כן, שם מרחם. הוא היה תלמידו. לא. כן, הוא היה תלמידו. זה גמרא בסוטה דף מ"ג. הוא היה תלמידו של רבי יהושע בן פרחיה. הוא היה תלמידו של רבי יהושע בן פרחיה. והוא היה רע, היה עושה דברים לא טובים, אז הוא זרק אותו. והוא בא לבקש ממנו סליחה, כמה וכמה פעמים. והוא גמר אומרת, לא כי יהושע בן פרחיה שדחה את אותו האיש בשתי ידיים,
אלא ללון תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. הוא דחה אותו בשתי ידיים, וגם אלישה גהזי בשתי ידיים, ואז הם הלכו והקימו את כל הדת של הנצרות, כן? מה השם שלו אמר לי היה? יהושע. יהושע מה? מה, אתה רוצה משפחה? יכול להיות. כן, הוא יהודי, כן, ודאי שהוא יהודי. יכול להיות, אני לא יודע. כן. היה גם שתי יימח שמו וזכרו, היה שתיים, כן? היה שתיים. היה שתי ישו. היה שתיים. יש אבי אומר תשובה, אם מותר להשתמש במניינם, אז שם הוא מביא את זה. היה שתי זה. המניין של הלועזי, 2020 למי? המניין שלהם, זה למה שמו וזכרו. אפרים אמר, יהושע בן חתול. יאללה. שמרהם, עשו צרות גדולות ליהודים, זה מהרסך ומחריבייך ממך יצאו. יא, טוב, בסדר, עכשיו שתי בנות לוט חזרו בגלגול, אצל מי? אצל הבנות של רב נחמן, שהם נלקחו לשבי, והם היו רשעיות, והיו בוחשות את הגדרה במה? בידיים שלהם, נכון? רב איליש, גמרא בגיטין ונבב, אומר שהוא היה בכלא איתם, אמר אני אציל אותם גם כן, הוא ראה אותם שהם רשעיות כאלה, אמר שישארו שם, נכון? אומר, הם היו בנות לוט, והיא כמצחק בעיני חתניו. אומר, גם בנותיו היו צוחקים ממנו. ורב איליש, היה גלגול של מלך סדום, ברע. כן? זהו, מה אתה אומר? גלגולים באים לתקן. איך זה יכול להיות ככה? לפעמים לא. יעני תקן לגמרי? כן. מה זה? מרשעים יצא רשע. יש בחינה שגלגול של רשע שחוזר ברשע והרשע יוצא עד הסוף וגומר את הסיפור. מקבל שכרו בעולם הזה. להעבידו לעולם הבא. יש דבר כזה שיש בחינה של גלגולים רשעים, שבחינת הרע שחוזר לעולם. יש את הרע. זה מתחלק באופן כללי לקין והבל. כולנו נשמות של קין והבל. קין רובו רע מהוטוב, הבל רובו טוב מהוטו רע. יש בחינות רשעים שרע שבקין, שזה רוב העולם, יש בחינת רשעים שרע שבעבל, אבל הם למעשה היו, מה שבאו, שבאו לאתן, לרב שדיברת על הקודם, ובאו לתקן, והם צדיקות. אז איך מצדיקות, פתאום יהיה רשעות כאלה לגמרי, איך זה יכול להיות? זה פשט הדברים שהם לא היו צדיקות, נכון? זה חידוש להגות משה ככה להגיד את זה וזה, אבל פשט הדברים שבכל זאת הם עשו מעשה חמור. איך הלב כוח להניש אותו עם צי רשעים? אתה רואה? זה מעניין. עוד אומר, לוט, עכשיו תבין, כל בחינה, ספר גלגולים מעריך הרבה, יש לנו רק כמה וכמה גלגולים שאנחנו יודעים בדיוק איך זה עובד. יש לך נפש, רוח, נשמה. כשאדם חוזר בגלגול, יש את הבחינת הנפש שחוזרת בגלגול, ויש את הבחינת רוח, ויש בחינת נשמה. האריזה למשל מביא על בניהו ובן יהוידע, מי היה הנפש בגלגול שלו, מי רוח ומי נשמה, בכמה פעמים. מעריך הרבה להסביר מי זה היה. כן? מה הוא אומר? שמה הריחויות, עזוב. הוא אומר, גם פה, כל דבר של גלגול, אתה צריך לדעת שזה בחינה של משהו, לא כולו, כן? או נפש הוא האחרון נשמה. עכשיו הוא אומר, נחום יש גם זו, זה לוט. לוט חזר בגלגול אצל נחום יש גם זו. ולכן, הגמרא בתענית כ"א מספרת, שהיה לו את הנס עם העפר, נכון? נחום יש גם זו, שהלך למלך. ולמה? כי אברהם אבינו השתמש באפר, ייתן כאפר הרבו כקש נדף קשתו למה להציל את לוט. לכן הוא היה לו את הסוד האפר הזה. אומר ולכן, כשהוא לא ריחם על העני, אמר חכה עד שאני אוריד את כל המסע מהחמור אביך לאכול, הוא מת. ולכן אמר ידיים ורגליים שלא יזדרזו, שיחתכו, והוא היה נמצא בתוך מיטה, מספלים של מים בתוכו, שנמלים לא יעלו עליו. כל זה תיקון על הגלגול הקודם שלו, שהוא היה לוט שלא ריחם על עניים. ולכן הגמרא מספרת... מי? קרא להם, רצה עם כל הסיכון שהיה, רצה לעזור להם. למי? רק למלאכים אמרנו. לא,
הוא היה... אבל מה לקח? מה לקח? לקח את הסיכון הזה עליו? מה? כי זה מלאכים, מה אתה רוצה? הוא מלאכים. אנשים הוא לא זה. מלאכים. הוא הלך אחרי... יהודה המלאכים רוצה להם לאכול, בואו תוכלו, בואו זה... כי זה מלאכים. אבל לבני אדם הוא לא התעסק איתם. ואומר עוד, לכן אנחנו גם זו הגמרא מספרת שהבית היה רעוע והלך ליפול. אמר להם, תוציאו את כל הכלים מהבית. רק את נחומש גם זה יוצאו אהרון. כשהוא יצא אהרון, נפל הבית. הוא אומר, זה לרמוס גם על הצלה של סדום, שכל עוד של לוט היה בסדום, לא היה אפשר להפוך את סדום. לכן, ככה אומר הרמה מפנו. עכשיו, אשתו של לוט, איך קראו לה? עידית. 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 זה הייתה אשתו של לוט. אין לה גלגול עד היום הזה. וזה הפירוש בפסוק. ותהי נציבך עד היום הזה. מה הכוונה? שאין לה גלגול, אין לה תיקון. מה היא עשתה? בסדר, מה עשתה? מה? כי היא לא, זה בגלל שהיא הייתה צועקת עליו. למה נותן לה... היו אנשים שנותן להם מלח סך הכל, כן? והיא הייתה, לא הייתה נותנת. הייתה אומרת, אני אלשין אותך, תיזהר. הייתה אשתו נגד להכניס אורחים. לא, היה לו קצת... רוצה לתת מלח לאנשים, רק מלח. מה? משהו, קיבל מאברהם אבינו, והיא הייתה נגד, ולכן... אנשים שעשו בערב יותר גרוע ממנה... אומר... וגמרא אומרת, מי שרואה את אשתו של לוט, מברך. גמרא בברכות. אומר, נשמתה דוממת, וכל מה שמלחכים ממנו הבהמות, חוזרת לקדמותה הראשון, צומח בחזרה. ומה קורבן, מה תקנה, תיקונה? כל קורבן אחד תקריב מלח, וגם צריך לשים על השולחן מלח, כן? אומר מלח זה מלשון מוכל וגם לחם, כן? כל זה דברי הרמה מפנו. עכשיו יש פה דבר מעניין בתרגום ירושלמי, שהקדוש ברוך הוא לא החריב את סדום כל כך מהר, אלא אומר הירושלמי בפסוק כף א', אומר משהו מעניין, אומר הקדוש ברוך הוא הוריד להם, אני אקרא את הלשון, הוא ממרא, כן, הפסוק כף ד', הפסוק אומר לי, והשם ימטיר על סדום, ועל עמורה גופרית ואש מאת אדוני מן השמיים. אומר הירושלמי, שממרא דה השם היה יורד על סדום ועמורה, מטר של רצון, ירד להם הרבה הרבה גשם טוב, אולי יחזרו בתשובה מהמעשים הרעים שלהם. כיוון שהם רואים שזה גשם של רצון, אמרו שהקדוש ברוך הוא לא יודע מהמעשים הרעים שלנו. אז הקדוש ברוך הוא יודע להם גופרית ואש מן השמיים. זאת אומרת, אפילו שהקדוש ברוך הוא החליט להרוס את סדום, נתן להם עוד אפשרות, בהתחלה להם שיטפונות. אמרו לא. הנה, שפע יש. אומר, ככה? אז הוריד להם גופרית ואש מן השמיים. אה? נוח בלת הדיבה 120 שנה, זה הייתה עזרה. אנחנו לא רואים שאברהם אבינו פעל כעזרה. הוא יתבקח, לא יתבקח, אז בשלום. הוא זאת אומרת, נכנס למסור מתי עם הקדוש. נכון, תפילה, כן, מעניין. נכון, מעניין, אה? טוב. נכון. עכשיו לוט, אברהם אבינו כנראה ניסה להציל אותו ולא הצליח. אבל לוט הוא ניצול והוא אומר בפסוק למה. הוא אומר למלאכים, ותגדל חסדך עמי. לוט מבין שעושים איתו חסד והוא לא ראוי לכך. אברהם אבינו הרי כמו שהסברנו, ואנוכי עפר ואפר, הכוונה שהוא לקח על עצמו שהוא צריך כאן להציל את סדום. הוא ראה בעצמו כאדם שראוי להגן על סדום, כמו שהסברנו בעריכות. לא, תבין שהוא לא ראוי לכלום. ואם מצילים אותו, ותגדל חסדך עמי. אז הענווה והשפלות שלו הצילה אותו. אברהם אבינו עם כל המעלות שלו, לא היה לו פה את הענווה והשפלות, ולכן הוא לא הצליח להציל אפילו את לוט. אבל לוט שניצל זה בגלל הענווה והשפלות. הוא הכיר בכך שבאמת הוא לא ראוי לכך. כן? מעניין. טוב, אחר כך, בהמשך הפרשה, בא ומלך לוקח את שרה.
הרי אבימלך חזר בגלגול. איפה חזר בגלגול? אצל אבימלך, שמה בהמשך, בנביא. ככה, נראה את זה עוד מעט. אומר, יש קטיעה בר שלום. מי זה קטיעה בר שלום? בגמרא, בעבודה זרה יהודה עמוד ב', שהוא היה תליין, משהו כזה, והוא נהרג על קידוש השם, נכון? והוא התכופף ומל את עצמו, נשך את המילה שלו והתקבל לעולם הבא. קטיעה בר שלום. הוא תיקון של אבימלך מלך גרל. עכשיו אומר, אבימלך מלך גרל, מלך גרל התגלגל באבימלך בן ירובעל, שהוא היה הבן של פלגש של גדעון. גדעון לקח פלגש וילדה לו בן שקראו לו אבימלך, נכון? והוא גלגול של אבימלך שלקח את שרה. וזה מה שאמר לו המלאך פה לאבימלך, כשברוך הוא אומר לו, הנך מת על האישה אשר לקחת. איפה הוא לא מת? אומר בגלגול הבא. בגלגול הבא, בגלל שהוא לקח את שרה בגלגול הזה, בגלגול הבא אצל אבימלך שמה, אומר שהשליחה עליו האישה פלח רכב, נכון? והרגה אותו. וזה אומר, הנך מת על האישה, פירושו על ידי אישה. ככה, זה יתקיים בו בעתיד בגלגול הבא. בסדר? עכשיו הוא אומר, אז אברהם אבינו, אבימלך, הגמרא אומרת לו, עולם עתיד ברכת עידות קלה בעיניך, שמה שאבימלך הלך ונתן לה 1,000 כסף, הנה לך כסות עיניים. מה זה כסות עיניים? שיהיה לה כסף לקבורה, נכון? ולכן מיד היא מתה. עכשיו, אברהם אבינו, פה רואים אחד מהיסודות הגדולים. אחרי שהיה את הסיפור של לוט עם הבנות שלו, היה שם רע גדול והיה בושות גדולים. מיד אומר הפסוק, וישא אברהם ארצה הנגב. אומר רש"י, דבר אחר, למה נסע? להתרחק מלוט, שיצא עליו שם רע שבעל בנותיו. בושות, זה משפחה שלו, כאלה סיפורים. אברהם אבינו ברח מהמקום, אומר זה בושות. יש כלל גדול כמו שאומרים, מבושות לא בורחים. אם נגזר על האדם בושות, אין לאיפה לברוח. הוא הלך מהפח לפחת. לאיפה הוא הלך? לאבימלך, נכון? לפלישתים. ואז לקחו לו את שרה, והיה עליו לעז מאבימלך התעברה שרה, מדברים על יצחק, כן הבן שלו, לא הבן שלו. אברהם אבינו ברח מביזיונות שלות, נופל בביזיונות אחרים. זאת אומרת, לפעמים אדם צריך לדעת לקבל את הדין באהבה ולא לחשוב שהוא, אם נגזר עליו משהו, שיצא חצת מזה, כן? פעם היה איזה צדיק אחד גדול, וקרתי אברך, היה לו אישה אחת שהיא קצת הייתה משוגעת, באמת. והתגרש ממנה, הייתה יראת שמיים והכל, אבל הייתה לה איזה סעיף משהו, התגרש ממנה. הוא הלך לרב לפני שהוא מתגרש, היה לו רוח הקודש גדול. הרב קץ בבית שמש, הוא אמר לו, תדע לך, שלוקחים דג חי ומתגנים אותו על המחוות, הוא קופץ, נכון? למה הוא קופץ? כי יש לו קביעות, הוא מקבל קביעות במחוות, הוא קופץ, אבל הוא חושב שהוא בורח מהמחוות, ובסוף לאיפה הוא נופל? לתוך האש. הוא אומר, לפעמים אדם מתגרש, חושב שהוא בורח מצרה, והוא לא יודע לאיפה הוא נופל לצרה יותר גדולה. וככה היה, אותו אביך הלך, התגרש, התחתן עם אישה, מה עשית רעך? ממש, גרועה שבגרועות, כן? בסדר. יש דבר כזה, לפעמים אדם בורח מצרות וזה לא בדיוק יעזור לו. הכל באופן שיש לנו חיוב לעשות השתדלות, אבל לא יותר מזה. אם נגזר על האדם משהו, זה המצב, כן? אחר כך אומר... לטובה ולרעה. יש לטובה ויש לרעה. יש מצב משנה מקום משנה זה לטובה ויש חס ושלום לרעה. זה צריך לדעת שזה לא פשוט. אם לאדם טוב בבית מסוים לא כדאי לעזוב אותו. כן, זה כלל גדול. טוב, אחר כך יש לנו את גרש האמה הזאת ואת בנה. לא יראה שבן האמה הזאת עם בני עם יצחק. ויראה הדבר מאוד בני אברהם על אודות בנו. מה קורה פה? בפרשה הקודמת הוא הסכים לזרוק אותה, פה עכשיו לא. למה? כי פה יש את הילד. וירא על אודות בנו, לא אכפת לו כל כך על הגר, כמו על הילד. עכשיו, הילד הזה מצחק, גילו עריות עבודה זרה, גילו עריות, שפיכות דמים, ממש, דברים חמורים. והיה מנסה להרוג את יצחק.
ושרה מחליטה ואומרת לו גרש. הגמרא, יש מדרש רבה. מדרש רבה בפרשת ראה אומר, יש שומע לאשתו והסתכר, ויש שומע לאשתו והפסיד. שומע לאשתו והפסיד מזה אדם הראשון, ששמע לחווה ואכל מעץ הדעת, והפסיד, הכל הפסיד. אבל אף פעם הוא לא חזר למה שהוא היה. אבל יש שומע לאשתו והסתכר, מי זה אברהם אבינו? שמה שמע לאשתו והסתכר, שאומר לו, אז אומר, במה? כאן לכאורה צריך להביא את הפסוק שאומר, גרש האמה הזאת ואת בנה, ואמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אל ירא בעיניך, כל השוט תאמר אליך שרה, שמע בקולה, תשמע לה. שצריך לזרוק באמת את ישמעאל, וככה אין בעיה, נכון? אבל לא אומר הפסוק שם לא אומר ככה, אלא מה שאמרה שרה בהתחלה, בוא אל שפחתי. מה הקשר? מסביר אור החיים הקדוש באריכות בצורה יפה מאוד ככה. אומר, הרי אגב, הייתה שפחה של שרה. פרעה נתן לה אותה, נכון? היא הייתה שפחה שלה. יום אחד באה שרה לאברהם, אומרת לו, בוא תיקח את השפחה שלי, ויבנה אנוכי ממנה. אחרי 13 שנה של הסיפור, פתאום היא אומרת לו, גרש האמה הזאת ואת בנה. מה? היא אומרת לו, זה שפחה, וזה הילד שלה, זה עבד, תזרוק את שתיהם מהבית, הם לא שייכים אלינו. וירע הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. היה כאן ויכוח ביניהם, אומר לאברהם, אבינו, אני לא מבין. הרי אסור להתחתן עם שפחה. לא, כן, לא יהיה קדש בבני ישראל. אסור ליהודי להתחתן עם שפחה כנענית. אז למה הכשלת אותי באיסור כזה להתחתן איתה? אומר, אין דבר כזה. אני, שאני התחתנתי עם הגר, אני הבנתי שאת משחררת אותה. את עשית שחרור, והיא עכשיו בת חורין, ואז אני התחתנתי איתה על דעת כן. ואם היא בת חורין, אז הילד הזה הוא גם כן, הוא בן חורין, הוא לא עבד. פתאום היא מתעוררת ואומרת לו, לא שחררתי אותה מעולם. והיא שפחה, והילד שלה עבד, ותזרוק את שתיהם. עבד אין לו חייס, הוא לא הבן שלך בכלל, זרוק אותם. וירע, אברהם אבינו חולק עליה, ואומר לה, לא, את סתם עכשיו אומרת דברים. וירע הדבר מאוד בעיני אברהם, למה? על אודות בנו. היא טוענת שזה לא הבן שלו, גרש האמה הזאת ואת בנה. יבד אין לו חייס, זרוק אותם. והוא אומר לו, את שחררת אותה, וזה הבן שלי, ואת סתם אומרת עכשיו דברים. כן? זה וירע הדבר מאוד בעיני אברהם ואת בנו. ואומר אלוהים אל אברהם, אל ירא בעיניך על הנער ועל המתך. אשתך צודקת, היא לא שחררה אותה. והנער הזה הוא עבד והוא לא הבן שלך. אבל מה? אל ירא בעיניך. הוא אומר, אז עשיתי איסור, התחתנתי עם שפחה? הוא אומר לו, לא. כל אשר תאמר אליך שרה, שמה בקולה, בכל רוח הקודש שבא. מהשמיים ברוח הקודש הוראת שעה הייתה, שאתה צריך להתחתן עם שפחה כנענית, ולהוליד את העבד הזה, זה משמיים. ככה אומר. הרוחם הקדוש יש לו פה יסוד גדול. הוא אומר שכל הישמעאלים הם עבדים שלנו, ולכן יש בעיה במחירת חמץ, לא למכור לישמעאלי, כי מה שכאן העבד כאן הרבו, זה שיטת הרוחם הקדוש, שמשתדלים לא למכור להם. כן? לא שנוהגים ככה בדיוק, אבל אורחם ככה אוחז, שהם עבדים שלנו, וכל משכנה עבד כאן הרבו, הוא אוחז שאין איסור גזל בישמעאלי, כי הם עבדים שלנו, ומשכנה עבד כאן הרבו. יותר טוב לנוצרי, כן. וגם ביתר מחירה שמחרו, בהיסטוריה, חלק מהמחירות היו לנוצרים, כמו שמביא במעדני ארץ של הרב אוירבך. בהיסטוריה זה היה ככה. יש בזה חסרון למכור לישמעאלי, בגלל הדבר הזה שלפי הרוחם הקדוש הם עבד שלנו ומה שכאן העבד כאן הרבו. מעניין. כן. עכשיו, היא הלכה וזרקה את הילד, נכון? ותלף שמנגד ותישא את קולה ויפק. וישמע אלוהים את קול הנער, כן? באשר הוא שם. הוא אומר, אל תראי ישמע אלוהים את קול הנער באשר הוא שם. מכאן אומרים, מה זה קול הנער באשר הוא שם? מכאן! שיפת תפילת החולה מתפילת אחרים עליו, והיא קודמת להתקבל. כאן שואל הרב הגדול, החזקוני על התורה. אומר, מה אתה מספר? ואומר לי, שמה?
כשחולה שמתפלל על עצמו, התפילה שלו נענית יותר. ואותו דבר ראינו אצל מי? אצל חזקיה, שאמר לו ישעיה, שהוא ימות, אמר לו קנה ואותך וצא, ומי התפלל על עצמו? ישעיה התפלל, חזקיה התפלל על עצמו ונענה. תפילה של החולה על עצמו טובה מאוד. בגמרא מפורשת נגיד זה עם רבי יוחנן, הגמרא מספרת בהגברכות דף עמוד ב' שרבי יוחנן אומר תן לי את היד והוא מקים אותו אב לי ידי ועוקמה, וכשהוא עצמו נהיה חולה מה? אומרת הגמרא אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. זאת אומרת אדם שיוכל להתפלל על עצמו ולהושיע את עצמו זה חסרון, אי אפשר, זה אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. מובן השאלה? מתרץ הרב הגדול החזקוני, זה מהראשונים, אומר באמת התפילה של החולה יותר טובה מהכל. רק היות שבן אדם, מה פרוש אין חולה, חולה מתיר עצמו מבית האסורים, אומר הכוונה היא שהחולה אין לו כוח להתפלל. בגלל שהוא במצב גופני ירוד מאוד, הריכוז שלו לא עובד, התפילה שלו לא יכולה להיות טובה, ולכן הוא לא מצליח להתפלל על עצמו. אבל אם הוא יתפלל על עצמו, התפילה שלו תתקבל הרבה יותר מאחרים. ככה אומר, ואין חבוש מתיר עצמו, פירושו שהוא במצב שהוא חבוש, הוא במצב שהוא לא מרגיש טוב. זה הכוונה, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. פירוש נפלא מאוד של הרב הגדול החזקוני. מהרש"ל לא לומד ככה ולומד כפשוטו. אבל יש בזוהר הקדוש פרשת ויחי בדף קכ"ז, שאדם שנעשה חולה מסתלקת ממנו הנשמה כבר 30 יום קודם, נכון? ינטו צלילי הערב, 30 יום קודם כבר נעלם ממנו הנשמה. אני מכיר בן אדם שלפני שבועיים נפטר, אותו נכון אישה, ו-30 יום לפני מותה היא הייתה גלמודה והיה לה דירה. היא הרימה טלפון לבן אדם, אומרת לו יש לך דירה? רצתה לתת את הדירה למישהו, לא, אומר יש לך דירה? אמר לה כן, ברוך השם יש לי, לא צריך, וזה כל טוב. 30 יום לפני מותה חיפשה למי לתת את הירושה שלה. הייתה אישה רגילה, בריאה, לא משהו מיוחד. אדם מרגיש 30 יום לפני מותו שהוא הולך למות. אומר הזוהר הקדוש, מסתלק ממנו הצללים, ולכן הוא לא יכול להתפלל. יש לו חסרון בתפילה, למה? כי הוא במצב כזה שהוא הולך למות, אז התפילה שלו לא בדיוק כמו שצריך. שמה? משה רבנו לא צריך למות. מה שמשה רבנו מת בגיל 120 זה גמרא שהוא מת בגלל שישראל נכנסו לארץ. אם ישראל היו נשארים במדבר, הוא היה ממשיך לחיות. לא לגבי משה רבנו שלא יכול להתפלל. עובדה, משה רבנו התפלל, בקדוש ברוך הוא אמר לו... רב לך. רב לך, אז זה רואים מפה שתפילה, ויש לנו גמרא בסנהדרין, גמרא בסנהדרין אומרת על דוד המלך, שתפס אותו ישבי בן אוב, נכון? אחיו של גוליית. ואז מה הוא עשה? הרים אותו באוויר ושם את החרב, וככה כמעט הרג אותו. ואז בא יואב, בא אבישי בן צרויה, נכון? אומרת הגמרא, הוא אמר שם המפורש והעמיד את דוד באוויר. ועזר לו להתפלל מלמטה, אומרת הגמרא. יש פסוק על זה. הוא היה למעלה באוויר דוד, ואבישי עוזר לו להתפלל וככה הוא ניצל. מה הכוונה? דוד המלך המבולבל. תופסים אותו, מעיפים אותו וזה, הוא לא יכל להתפלל. בא אבישי מלמטה, העמיד אותו. ואחרי זה הוא צריך חיזוק, הוא גם באוויר ככה. אומר, נתן לו מלמטה חיזוק, התחיל להתפלל איתו ביחד. בזה שדוד התפלל על עצמו, ככה הוא ניצל. אבישי שהתפלל עליו, זה לא עזר כל כך. הוא עזר לו מלמטה, אבישי עזר לדוד באוויר להתפלל, וככה הוא ניצל. מובן? רואים, זה חיזוק לחזקוני. שאדם שהוא מתפלל על עצמו, זה מעלה גדולה ביותר. כן? זה לא נאמר על זה שאין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. רבי חנניה בן הקשה אומר. עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. הפכה לבעלם תורה לצומת שם החפץ מנצית. כה יגדיל תורה ויאדיר. אמן.